בעידן הדיגיטלי שבו אנחנו חיים, רכישת מוצרי קוסמטיקה באינטרנט היא דבר שבשגרה. אבל מה קורה כשמשתמשים במוצרים לא מתאימים ונגרמים נזקי עור? איתנו היום רונית שגב, ביולוגית, חוקרת עור ומנכ"לית ביופור, בפינת מדע עור שתסביר לנו על נזקי שימוש לא נכון במוצרי קוסמטיקה ואיך להימנע מהם. ברוכה הבאה, רונית, לפינה הזאת חיכיתי, כי באמת הזמנת מוצרים אונליין זה משהו שמאוד מפחיד אותי. נכון. צדק. נכון. אז רונית, בואי תספרי לנו באמת מה היקף התופעה הזאת של נזקי עור כתוצאה מקניות או רכישת מוצרים לא מאושרים באינטרנט. היקף גדול, אני לא יכולה לתת לך את כל המספרים, כי אליי מגיע רק חלק מהמקרים, אבל כשאני אומרת אליי זה קוסמטיקאיות שמתייעצות, כשקהל קצה קנה, קיבל תופעות לוואי כמו פיגמנטציות וגירויים, ומגיע לקוסמטיקאית כדי לתקן. אז משהו, כמה מקרים כאלה אני רואה כל שבוע, אבל אנחנו רואים הרבה ברשת, הרבה בקבוצות, למשל בקבוצות פייסבוק שעוסקות בטיפוח, כמו קבוצת תשאלי קוסמטיקאית, ששם יש המון פעילות, הרבה קוסמטיקאיות שעונות תשובות, הרבה קהל קצה ששואל שאלות. אז שם אנחנו למדים עד כמה קהל הקצה מחפש קיצורי דרך, מנסה לפתור לעצמו בעיות שאי אפשר לפתור בלי ידע מקצועי. אנחנו גם רואים שם את התוצאות של זה. איזה אומץ צריך בשביל למרוח משהו שאתה לא יודע איזה איש מקצוע אותו באינטרנט, מה שמים שם בתוך או מה זה. נכון. אתה יודע, כמו שאומרים, חוסר ידע זה כאילו ignorance is a bliss, אבל תני לנו דוגמה או שתיים מהמקרים שהגיעו לייעוץ. לדוגמה, בחורה בת 17, הרבה קומדונים, עור שמן, שקנתה לעצמה קרם עם 30% חומצות אלפא ובטא הידרוקסי. משרד הבריאות מרשה עד 16% חומצות, וגם זה בפיקוח קוסמטיקאית, אבל זה אתר מחול, שאפשר לקנות בו הכל, אפילו מוצרים שמחייבים פיקוח רפואי, והיא קנתה והשתמשה, וקיבלה גירוי ממש רציני בעור, והדמומיות, ויובש קשה, וחספוס של העור. אז כפתרון היא לקחה קרם עשיר של אימא, ומרחה אותו, קרם ככה, וקרם עשיר זה לא עור יבש, לה אין עור יבש, יש לה עור שמן, והנתון הזה לא השתנה בגלל מה שקרה לה. ההתפרצות יותר גדולה. כן, מה שקרה לה זה עור שמן ומיובש, כלומר פגיעה בהידרציה. אז כתוצאה מהקרם יצאה לה התפרצות של פצעונים, ולא נפתרו לשאר הבעיות. אז שתי הבחירות האלה שהיא עשתה... איזה לופ קשה. קשה. בטח. לשתי הבחירות האלה לא היה אישור של קוסמטיקאית, אם רק הייתה מתייעצת. עוד מקרה של בחורה 20 פלוס, פחות קומדונים, קנתה לעצמה סרום ויטמין C. אחלה חומר, כן, אחלה מרכיב. אבל אנשי מקצוע יודעים שוויטמין C באנשים שנוטים לקומדונים יכול להגביר את הנטייה לקומדונים. וזה מה שקרה לה, התפרצות של עוד קומדונים. אז תגידי רגע, מה באמת אפשר לעשות כדי למנוע את זה? איך נזהרים מהסכנות האלה? צריך להכיר בכך שלכל דבר יש את המומחים שמכירים את התחום, אתה יודע, האסתטיקה של האור זה תחום מומחיות, שאנשים למדו אותו, לא רק למדו, אלא לומדים כל השנים שבהם הם עוסקים. מי כמוך יודע, אתה עוסק בזה שנים, ואתה כל הזמן יותר ויותר טוב. ולידע הזה שיש לכם, אין תחליף, הידע הזה מתרגם לפנים יותר יפות, ויותר בריאות. ואגב, לא ביותר השקעת כסף וזמן מאשר כשאנחנו קונים בחוץ. ודבר נוסף שאני רוצה להוסיף, ככל שמדובר בעור, יותר קל למנוע מאשר לתקן. נכון. זה כמו שלא תזמין תרופות באינטרנט. אותו דבר קרמים, זה דברים רפואיים לכל דבר, שיכולים לגרום נזק כמו תועלת. אבל אתה יודע, הן רואות את זה בטיקטוק, והן רואות את זה באינסטגרם, ואז הן חושבות אם לה זה טוב, זה בטוח גם לי יהיה טוב, והן לא מספיק מבינות את הנזק שעלול להיגרם. לגמרי. תודה רבה לך, רונית שגב, גם על המידע וההמלצות המועילות, ואין ספק שהבאת לנו תובנות חשובות שיעזרו לשמור על עור בריא ולהימנע מטיפולים מיותרים. חכים לפינה הבאה, תודה. תודה רבה.